מלחמה בהצגה שנייה. תורה, תורה, תורה. השבעה בדצמבר 1941. היפנים מפגיזים את פרל הרבור, וארצות הברית נגררת למלחמת העולם השנייה. הדרך לכוכבים, סיפורו של חיל האוויר הבריטי במלחמת העולם. הגדולה האדומה, לי מרווין, הוא סמל מחלקה בסרטו של סמואל פולר שצולם בארץ. אפוקליפסה עכשיו, אופרת ההרס של פרנסיס פורד קופולה. דם ואש ותמרות עשן, סרטי מלחמה בכל יום ב' ב-10 ו-5 דקות בהצגה שנייה.